sais rien faire. כן, כולם כאן יודעים שבוחשים בסביבה, אותנו מי מחכים, מריחים. צודקת לגמרי חברה שלי. לא משנה איך מרגישה, אם זה פחד או שמחה, הריח שלי לא מפעיל, אז הקח. או וואו, זה ממש לא בסדר. בכל יום זו מעמסה, לא לעשות משהו שיפגע. כן, גם אני חושבת ככה. ריח נעים כאן לכולם, לא נגמר. נולדתי בואשת עם ריח חריף, זה אולי לא רומנטי אך אמיתי. כן, אמרת את זה מעניין. כי הריח שלי הוא מאוד ייחודי, זה מסביר איך מרגישה בתוכי. בואש ובואש תריך ומה שבא לכם, להביא בואש רוצה להיות זוהר.